אחד הלילות המשמעותיים מבחינתי היה לילה שהיינו צריכים להגיע לכפר בשם תל, ובמורדות הדרום הערביים של שכם, משהו כמו קילומטר מהעיר, מרכז העיר. המודיעין שקיבלנו זה שיש שני בתים, בבית אחד יש בחור צעיר שאמור לקבל חגורת נפץ ולעבור דרך איזשהו ציר כמו טול כרם, ובית שני כמה מרחק קטן בתוך הכפר, שם יש בחור בשם בחור אדם מבוגר בסביבות גיל 35-40 לדעתי, בשם אוסאמה סיידה, שייך לג'יהאד איסלאמי אני חושב, והוא נחשד בקטור, נחשד. השבק נקשה איתנו, אמר שהוא מגייס מתאבדים. עשינו משהו שנקרא סיר לחץ, אני לא יודע איך היום זה נקרא. הנוהל היה להקיף את הבית, זה בלילה, זה 3 לפנות בוקר או אי שם. להקיף את הבית מ-360 מעלות, בטח 6-8 חוליות. להתחיל בהפגנת כוח, שזה בדרך כלל אומר ירי מקלעים. באותו לילה זה היה ירי מקלעים על הקירות. לא חשבנו, אולי כן חשבנו, אבל אף אחד לא מדד את עובי הקירות בבית הכפרי הזה, ולא חשב מה הטווח מעבר שמינימי, מינימי או נגב, אני לא זוכר, עובר, אם הוא עובר את הקיר או לא עובר, אבל פתחו את הסיר לחץ בהפגנת כוח של צרורות משובחים מצד, לא מצד שלי. אני שכבתי עם עוד 3 בחוליה הקדמית עם הבחור שמדבר ערבית, בתוך חרה של חצי מטר, בתוך חרה של לא יודע, דיר, אני לא יודע מה זה, דיר של חרה, פשוט עובי כזה, שעד הברכיים היינו בחרה. ואז מוציאים את ה... אז קורזים, הבחור שמדבר ערבית, בסיר לחץ, אומרים, באנו, אנחנו רוצים את שכולם יצאו הנשים והילדים, הילדות, הילדים, הזקנים, יש איזה דרדור כזה, עד שבסוף נשאר רק המבוקש, ואז הוא יוצא בתחתונים, או ערום, בתחתונים. ויצאה, בנגלה הראשונה יצאו באמת אנשים, ויצאה אישה, זה 3 לפנות בוקר, אתה מבין, העולם הפוך, כאילו אנשים ישנים, אישה עם בטח 30-25, ילדה אחת על הידיים, תינוקת, 2-3, ולידה הלכה עוד ילדה, בטח בת 6 או 7 או 8, ואז הם אמרו להם ללכת שמאלה או לאיזשהו כיוון של ריכזות אנשים, קצת מזכיר אתה יודע, יורים שם ככה מדי פעם, רימוני תאורה נזרקים, וצרור שגם בבית השני היה מבוקש לא רצה לצאת, אז היה שם יותר רעש. ובשלב הילדה נתקעה מאימא שלה, או מהאישה שהלכה איתה, אני חושב שזו הייתה אימא שלה, ורצה לכיוון, איפה שאני והחברים שרכבנו. והתדרוך היה שאם רצים אליך, גם אם זה ילד, צריך לעצור, כי אומרים שגם ילדים לוקחים לעצמם חגורות נפץ והתפוצצו עלינו. והמרחק בהתחלה אולי היה 15 מטר והתחילה לרוץ, וצעקתי לה בערבית המשובשת שלי וואקף, והמשיכה לרוץ לכיווננו, אז אני חושב שנעמדתי ויריתי באוויר. הייתה במרחק 7-8-10 מטר מאיתנו, ואז היא יצרה, ו ברמה העובדתית היא הייתה עצירה, לפחות הייתה תחושה שלי שהכל נעצר, אבל עובדתית היא הלכה ככה עצרה, רגע של מבוכה, אולי מבט עיניים משותף.
היא חזרה לאימא שלה והם הלכו באמת, כיוונו אותם במגפון, למקום שריכזנו את האנשים. אני זוכר את התחושה של האצבע, האצבע המורה, שאמרתי, וואי, אני לא מאמין שיריתי על ילדה, והתחלתי להתחבט ביני לבין עצמי ברגעים, אם יריתי כדור אחד או שניים, אם יריתי אחד זה בסדר, זאת אומרת שהייתי מאופק, אבל אם יריתי שניים, זאת אומרת שאיבדתי שליטה, ומה אני מאבד שליטה מילד... מין סרטים כאלה שאתה מליח בראש, וזה היה... היה רגע מכונן ברמה... כמו פטיש גדול שירד לי על הראש, ושאחרי זה הלכתי עם זה לא מעט, עד שעשיתי מעשה ואמרתי שהגעתי לגבול, אתה יודע, עלו לי, במקום עלו לי מחשבות על סיפורים שסבא שלי סיפר לי על פולניה, איך אמרו לימין, השמאל, סיפורים נוראים ככה.